עשרה, היה הפסקה גדולה, היה חנוכה, מי חנוכה לא למדנו חומר? עד היום, זה הרבה זמן, חבל, אבל אין דברה. עכשיו נחזור חזרה, נעשה תשובה, נתחיל עוד פעם תולדות. ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם מוליד את יצחק. יש פה בעיה. אלה תולדות יצחק, היה צריך להגיד יעקב ועשיו. ורש"י אומר, משגיד אחר כך, אז למה, כאילו שכחנו? אתה מתחיל, מי התולדות? תולדות מי שנולד ממנו, ופתאום אתה חוזר אליו. אז יש מישהו שאומר, מסביר כאן יפה, דרשה שלמה. הגמרא אומרת שממזר, אם לא יודעים שהוא ממזר, הקדוש ברוך הוא דואג שלא יהיה המשך, כדי שלא יהיה ממזרים בעם ישראל. מי שמע, הוא לא נותן לו. לא נותן לו ילדים. לכן הוא אומר ככה, תועלת עוד על יצחק בן אברהם, כי אברהם מוליד יצחק, לא כמו שהליצנים אמרו שהוא ממזר, אז לא היה לו ילדים. למה יש לו ילדים? בגלל שהוא באמת בן של אברהם. הבנת? זה מה שהם רוצים להגיד כאן, בתור דרוש זה יפה מאוד. אבל בתור פשט, זה צריך באמת להבין כאן. אז מה זה? למה צריך להזכיר את זה? למה צריך להזכיר כאן את אברהם? אברהם מוליד את יצחק. זה בתור דרוש זה מצוין. על פי הגמרא הזאת ביבמות, שאין לו המשך למה... אז בא להגיד לי, למה יש לו תולדות? הוא כן הבן של אברהם. שהיא הבן של אברהם, ולא קיבל ליצנים. זה פירוש נחמד מאוד, אבל אני מחפש להבין קצת יותר טוב. מה העניין כאן? יצחק, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם מולד את יצחק. זאת אומרת, יש כאן עוד נקודה. אלה תולדות יצחק, כי יצחק הוא הבן של אברהם, ולא ישמעאל. אף על פי שישמעאל היה בן הביולוגי שלו, אז כאן בא להגיד לנו תולדות של אברהם. תולדות יצחק זה התולדות של אברהם. כי למה? כי כתוב כי ביצחק יקרא לך זרע. אתה מבין מה שאני מסביר? כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שמי אברהם, כי ביצחק יקרא ולא בישמעאל, ולא בבני כתובה. אז בא להגיד לי, אלה תולדות יצחק, בן אברהם, שזה ההמשך של אברהם. עכשיו כאילו זה בא להגיד לי שיצחק הוא הממשך של אברהם, כי הוא נקרא כאילו הבן היחיד של אברהם, כי הקדוש ברוך הוא קרא לו יחידך. הרי יש לו שני בנים, ואברהם שאל אותו בעקדה, מה אתה אומר לי יחידך? הרי יש לי שני בנים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לומר, לא, זה הבן של אברהם, כי הבן, רשע בן רשע, רשע בן צדיק, קוראים לו רשע, לא, כאילו לא שייך לאבא. אז רוצה להגיד כאן, כיוון שיצחק הוא הבן של אברהם, הוא הצדיק, אז ההמשך של אברהם אבינו זה יצחק. ולכן גם הבנים של יעקב זה המשך. ולא, כתוב, כי ביצחק יקרא לך זרע, אבל לא כל יצחק. ועשיו לא נקשר בן שלו. כי הבן, בן זה בלשון בניין. אם זה לא ממשיך רוחנית, אז זה מה שהוא נולד ממנו זה לא מעניין. ברא קרא דאבוה אנחנו קוראים, בן הוא הרגל של אבא שלו, מתי? הוא ממשיך כמו אבא שלו, אם הוא לא ממשיך כמו אבא שלו, אז הוא כאילו לא הבן של אבא שלו. לכן כנראה זה בא להדגיש, ככה אני מפרש. למה מדגישים את אברהם? שהוא בן של אברהם, כדי להגיד לנו שזה ההמשך של אברהם. אור. או שזה מה שהדרש רוצה להגיד כאן, יש כאן מדרש. אלה תולדות יצחק, עטרת זקנים בני בנים. האבות עטרת לבנים, והבנים עטרת לאבות. האבות עטרת לבנים, תכתיב ותפארת בנים ואותם, הבנים עטרת לאבות, תכתיב עטרת זקנים בני בנים. אומר חידוש רבי, אמר רבי יצחק, אברהם נמצא בקושי הנשק לבסות יעקב אבינו. למה? כיוון שאברהם אבינו, יעקב, כיוון שיעקב הוא ההמשך של אברהם אבינו, אז צריך להשאיר אותו בחיים. אשר אברהם אבינו לימד את העולם היה כנראה מספיק, בלי המשך של יעקב, אז כבר עשה את שלו ויכול ללכת. אבל כיוון שצריך עוד לבוא לעולם יעקב, אז הקדוש ברוך הוא האריך ימים שלו ונתן לו את הנס שישאר חי. כך לומד המדרש, זה חידוש גדול. טוב, נמשיך הלאה. ואלה תולדות יצחק, אתה רואה חסר ואב. אז
תסתכל במילה. תודות חסר ואב. למה? כי עשיו לא נקרא בן שלו. כי מה? זה מרמה שרק יעקב הוא בן שלו נקרא. עשיו לא נקרא בן שלו. לכן זה חסר. אני חושב שבלטור אומר את זה, אם בלטור לא אומר את זה, אז אני אומר את זה. בוא תסתכל את הבלטורים. אם אני רואה את הבלטורים פה. כן, או, הנה הרשב"ם עולה בערך מה שאני אומר. הרשב"ם אומר ככה. שמרתי קודם. ודד יצחק, לפי פשוטו של מקרא, לפי שאמר למעלה וישמעאל בן אברהם אשר דרך גר מצרית, אבל כאן יצחק עיקר בן של אברהם, לכן אומר, זה ביצחק ירא אל רזרע, ולכן בדברי הימים, לאחר שכתב כבני אברהם, וזה אני קראת, היו יצחק וישמעאל בן כתורה, חזר ויולד אברהם את יצחק, שזה הבן שלו העיקרי. אבל איפה? על החסר לא כתוב פה. לא מוצא בלטור, אתה חסר, רגע, לא, אין כאן. אז אני אומר, למה כתוב חסר? אולי יש מדרש כזה, בוא נראה אם עוד מדרשים. יש כלל בתורה? כן, כן, המדרש אומר. למה חסר, למה? תודות יצחק, חסר. חסר להוציא יעקב מכלל... כן, המדרש עומד את זה, למה חסרו? זה בא להדגיש יעקב ולא עשיו. בדרך כלל חסרו בתורה זה... זה בא ללמד. זה בא ללמד משהו? בא ללמד, הוא מלמד, כן. אלה תולדות יצחק, אברהם הוליד את יצחק ולא אברהם אל אברהם. ויהי יצחק בן 40 שנה. עכשיו בא להתחיל לנו איך היה. אברהם הוליד את יצחק. אמרו חז"ל שהיה אברהם אבינו עובר ויצחק בנו אחריו, היו אומרים, אשריך אברהם שיש לך את הבן יצחק. זאת אומרת, אברהם הוליד את יצחק. זה... כן. בן 40 שנה. ויהי יצחק בן 40 שנה וכבדו את רבקה ואת בן ארמי פדן ארם ולכות לבן העלה ולאישה. מה זה מעניין אותי? בן 40 שנה. מה זה 40 שנה? אברהם הוליד את יצחק, יש כאן תוספת, זה עוד על 40 עוד אני לא יודע להסביר, אבל פה, מה זה אברהם הוליד את יצחק? הלידה השנייה, כמו שכתוב, את הנפש שעשו בחרן, יש לידה ביולוגית ויש לידה רוחנית. כמו שכתוב, הנפש שעשו בחרן, גרים שגייר אברהם, אז פה כתוב, אברהם הוליד את יצחק, אז הוא אומר, זה פה מדברים על הלידה השנייה. כיוון שהוא דומה לאביו בצדקותו, נמצא שתי לידות. אברהם הוליד את יצחק ברוחניות. קודם כל, אברהם הוליד אותו בגשמיות, שהבן של אברהם. אז יש כאן... אין את תולדות יצחק בן אברהם, זה בגשמיות. נולד. עכשיו, אברהם הוליד את יצחק, הוא חינך אותו, ואז הוא הוליד אותו מחדש. זה לא קשור להקריא את יצחק שהוא קיבל נשמה. שמשהו שם משתנה, טוב, זה לא היה, זה לא תלוי באברהם, אני שמע שאני קיבל במוריה. אני מדבר כאן, אברהם הוליד את יצחק, מה שהם אומרים שאברהם, למה כתוב פעמיים? אחד מדברים על הלידה הטבעית, ואחד מדברים על הלידה הרוחנית. רש"י גם אומר, אברהם הוליד את יצחק, מה ההדגשה הזאת? כולם ראו שהוא הוליד את יצחק, כי הפנים שלו היה דומה לאברהם. עד כדי כך, שאנשים לא ידעו להבדיל ביניהם, עד שאברהם היה צריך לבקש
זקנה, שאדם זקן ואדם צעיר לא יראו אותו דבר. אז מה אמרו ליצנים שהוא לא היה במזר? מה? ליצנים אמרו שהוא היה במזר. ליצנים הם ליצנים. כן, אפילו... הם לא מעניין אותם באמת. לכן הם ליצנים. יש כאן סיפור יפה. אחד מת מוות קליני. הוא סיפר שהנשמה שלו יצא והכל. כשחזר לחיים, שאלו אותו על הנשמה, הוא אומר, אין נשמה. הוא לא מבין בהשארת הנפש. הוא יצא מהנשמה, הוא מספר את זה, שהכל ראה מלמעלה, כשיצא את מהגוף שלו, הוא מספר הכל. אחר כך שואלים אותו, הוא לא מבין בזה. זה נקרא שאת פתחה של גיהנום, לא עושה את זה בתשובה. זה ליצנים. לא, הליצן לא מעניין אותה האמת. הליצן מעניין... מה שנוח לו. מה שנוח לו. מה שחושב שנוח לו. למה צריך לספר כאן 40 שנה? זה מפריע לי. המדרש שמואל אומר... היה, כן, על פיסת 40 שנה זה... זה דבר חשוב. השאלה... כתוב ש... למה צריך לזכר לנו ש-40 שנה? בין 40 מקבל... שמה עוד. בין 40 שנה, בשמה צריך לספר לך את הסיפור הזה? אז כנראה בא להגיד לנו... על רבקה, מה... כי גם על עשיו כתוב, היה עשיו בין 40 שנה. אחר כך, אבל שם החזרנו אומרים, זה הצביעות שלו, הוא אומר, אני כמו אבא. אבא חיכה 40 שנה, גם אני מחכה 40 שנה. אני צריך להבין את העניין הזה, כי יעקב אם התחתן בן 80, פדלת, בן 84. אולי בא להגיד לנו, למה צריך לספר לנו את 40 שנה, אגיד? מה זה מלמד אותנו? מה שלומד זה מלמד אותנו עד כמה רבקה. אה, הוא עושה חשבון? זה שיטה אחת, זה שיטה אחת. אבל השיטה הזאת לא תמיד מקובלת, לא כולם מקבלים אותה. למה לא נעשה קודם שעקב? שלא יהיה פגום דכתיב בעולה תמימה. נסיים במדרש שגדול. למה נתעכב עד כאן? זה קשור לפסוק קודם, שבאמת... רוצים להגיד ככה. עקדת יצחק... היה 37, כן? היה 37, לכן לפני לפי המקובלים זה טוב. שהיה נשמה נקבה, וזה פרח, הוא קיבל נשמה שזכר בעקדה. כמובן, בזכות העקדת יצחק הוא יכול היה ללדת. בזכות העקדה הוא נולד. פרחה בו נשמה נקבית, ונכנסה בו נשמה זכרית. מה זה שזה? מה? מה זה מזל? לא יודע מה זה. לא, אני מבין, אבל מה זה... כן, אז הוא קיבל את הנשמה שבאמת שהוא צריך, כי הוא גבר. בוא נגיד לנו, למה 40 שנה? כי היה צריך לחכות, הוא לא היה ראוי להתחתן קודם. כן, 37 לא ראוי? אבל רבקה עוד לא הייתה פויה, היה צריך לחכות עוד 3 שנים עד שרבקה תהיה פויה. כן. עד, לפי רש"י, שעד נולדה רבקה, אז מובן. זאת אומרת, בזכות העקידה... נולדה רבקה. גם היא נולדה וגם הוא, כן, כי הוא קיבל נשמת... אוקיי, אני מבין ככה. יש אומרים ככה, שבזכות העקידה נולדה רבקה. אז זה בא לספר לי את 40 שנה האלה. למה יפסק כתוב כאן? ללמד לך ש3 שנים תבל על אמו. לקחתו את רבקה בת בתואל הארמי,
פדן ארם, אחות לבן ארמי לשמה, מה כל הייחוס הזה? אומר רש"י להגיד שפחה, השבח שלה, שהייתה בת רשע, אחות רשע ומקומה על שרשע, ולא למדה ממעשיהם. פדן ארם. מה זה לא לאישה? למה לא כתוב לאישה? היא דווקא בשבילו. המדרש מוסיף, ראויה לו. ראויה לו. על השאלה שלך אומר על לקפטור. התשובה הוא נמצא פה במדרש. ראויה לו, זאת אומרת, הכי מתאים שיכול להיות. בדיוק, שהייתה, הקדוש ברוך הוא ברא לו את הזיווג המתאים לו, בדיוק. כן. ויתר יצחק לשם לנחר אשתו כי הכרה היא, ויתר לשם את הרכה אשתו. פה יש מעניין. כאן מתחיל עם התפילה, ואחר כך מסביר את הסיבה. לכאורה היה צריך להיות הפוך. הוא מתחיל להתפלל, אחרי שהיא הכרה. לא, פה כתוב שהתפילה הייתה קודם. ולמה הוא מתפלל כל כך הרבה? אתר הרע שיבוא ביתר זה מלשון ריבוי. מתפלל הרבה, כי הכרה היא. חז"ל אומרים, אולי זה מה שחז"ל רוצים להגיד, למה נשותיהם של צדיקים היו עקרות כדי שיתפללו? זה מושג גדול, זה... זאת אומרת, העיקר זה התפילה, לא רק שהעיקר שתילד, אם היה כתוב ככה רק כשהיא הכרה, אז התחילה להתפלל. מה זה תפילה? למה זה עושה תפילה? תפילה זה אדם מרגיש לעצמו תלוי בקדוש ברוך הוא, זה הקשר הכי חזק שיש לאדם עם בורא עולם זה דרך תפילה. כשאדם פונה לקדוש ברוך הוא, במיוחד חז"ל, אנשי כנסת הגדולה, תקנו לשון מאוד מאוד חריפה. ברוך אתה, כדבר ישרנו. נכון שמיד הם אומרים, אשר בראת, לא אומרים, אשר ברא, כדי שאדם ייזהר, שלא לא יהיה הרגשה כאילו חברות חלילה. אבל התפילה היא, רמח"ל מסביר, למה הקדוש ברוך הוא ברא שצריך את הכל עם תפילה? אם אתה זוכר את הרש"י, באדם עין, לעבוד את האדמה, אין אדם שיתפלל על הגשמים, שיכירו אותו, אותם שגשמים יתפלל עליהם, בהתחלה פרק של... כן, דיברנו, אני אז פה כתוב שהתפילה הגיעה עוד לפני כן, אבל כנראה זה התחזק בעקבות שהייתה הכרה. לכן אני חושב כתוב קודם ויתר יצחק לשם נוח ראשתו, קודם כתוב ריבוי התפילה ורק אחר כך כתוב הסיבה. אומר הרב חיים הקדוש, אני אקריא לכם כתוב בן הרב חיים הקדוש. טעם, למה כתוב, הגיל, למה עוד צריך כתוב לדמיין, מה זה חשוב? שמה שהיא יקרה? שלהגיד לנו שבגיל 40 התחתן. בא לתת טעם לעיכוב הזמן ששהיה יצחק ולא נישואים עד עבור 40 שנה. אמר בקחתו את רבקה. יש רבקה לא הייתה מיוחדת. כיוון שהייתה זיווג אמיתי, היה צריך לחכות עד 40. כן, זה מה שאמרנו גם, אנחנו גם אמרנו, משהו כזה. והייתה יצחק לשם נוכח אשתו כי הכרה היא ויתר לה השם יותר רבקה אשתו. פה יש בעיה. וכי יצחק לא עקר, הכרה היא. הדרשה היא שהיא הייתה הכרה. היא הכרה היא. רק היא, ולא הוא. אז הוא מתפלל שהבנים שיהיה, הוא פוחד שצריך לגרש אותה חלילה. לא משהו. כי ההכרה היא, התורה מדגישה שהיא ההכרה. אז הוא לא רוצה גם את זה. הוא מתפלל, הוא לא רוצה בנים, הוא רוצה בנים ממנה דווקא. כי ההכרה היא, ויתר לה' אתה רבקה אשתו.
הוא רוצה שיהיה, הוא מתפלל עליה יותר, כואב לו עליה יותר משל על עצמו. סיפור אהבה. בגלל שהצדיק דואג לשני יותר משל דואג לעצמו. אני יכול לאשתו, שבאמת הוא... כל שכן שאשתו, אדם חייב לאשתו יותר משל חייב לאנשים אחרים. ואישה בלי ילדים היא מאוד עצובה, נכון? אז באמת הוא רוצה שאשתו מושלת. כן. תנו רבנן, מפני מה אמהות עקרות היו? אמרו להם, מפני שהיו צדיקות וקשרות, כדי שלא יהיו פתוחות בעצמם, אמרו כדאי לנו שייתן לבנים. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי אני מגשם כוחם שלא יהיו פתוחות על עצמם. המדרש כאן אומר, הכרה היא, איך כתוב הכרה היא? אתה רואה מה שכתוב? תסתכל. לא, בחומש. כן, הכרה היא. איך זה כתוב? בלי ניקוד, זה הוא. כן. זה אומר שגם הוא היה הכר. אומר המדרש שכבר אמרו שגם הוא היה הכר. שניהם. אבל הוא מתפלל בעיקר עליה. כי הכרה היא, זה מה שאנחנו אומרים. מה שיעזור, שיפלל. אדם לא חושב על עצמו, זה לא חושב על אחרים. אז בזכות זה באמת הוא, שניהם יהיו בריאים. זהו, בראשית רבה לומד מה הכוונה. יש פרקת הרב לזמאי. פרקת הרב לזמאי קרה. 20 שנה הייתה רבקה הקרה. לקח אותה להר המוריה. בזכות העקידה נפקד. הלך למקום של העקידה שם, להתפלל על הריון ויתר לו. איפה הוא לקח את זה? אני לא יודע. איפה זה רמוז בפסוק? אני לא יודע. ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו. המילה לנוכח אשתו, מה זה? לנוכח אשתו גם כן. אז לא חשוב אומר מה זה לא חריש לו, זה אומר פינה אחת וזה אומר פינה שנייה, שיתפללו ביחד. אתה וכשתו אבא התרצצו הבנים בקרבה. 20 שנה בא להגיד לנו אולי כמה מסבל, לכן אולי כתוב את הבת 40 כדי לדעת מה שקרה אחר כך. 20 שנה לא היה להם ילדים. מה כל הסיפור עם גיל שלה? בת 3? מה איזה לילים? בזמנם היה עולם אחר לגמרי. וזה כל אחד עם מבול, זה לא משהו עם מבול משהו. הגמרא אומרת בבטרה שבגיל 8 היו מתחתנים. מסוגלים להוליד בגיל 8. גם היום יש דבר כזה. הלידה הכי מוקדמת. בעולם אחרי מבול. אני מדבר היום. במצרים ילדו בילדה בת 8. לא, מה שהגמרא אומרת על מה? לעולם אחרי מבול. אחרי מבול. אז הגמרא עושה חשבונות שם של ילדו בגיל 8. עד דוד עוד היה... היה גם גובה משהו אחר. בת 3 היום זה היה כזה קקטונת, אז היה גובה משהו אחר. גם היו גבוהות, היא יכלה לשאוב מים. והיו יותר מפותחות מפעם. אתה רואה שבגיל 8 ילדו, גם היום יש דבר כזה. רגע, היום זה מה שיוצא מהכלל. היא הלכה עם כל המים, בת 3... בת 7, בת 3, יש מה שאלה, בת 7, יש מה שהייתה בת 14. ואם אני אומר בת 3, זה... נתנה מים לכל הגמלים, לכל זה. אני קראתי שיש ילדים בגיל 5 שכבר יש להם BA. היום משהו זה יוצא מהכלל, זה לא... יש יוצא מהכלל. שזה על הרבקה, מה יש? זה הייתה יוצא מהכלל.
יש ילדים גאונים שכבר בגיל מאוד צעיר הם... הם כבר... בגיל שלוש היום יורדה... לא, אני לא מדבר על היום, על ילד נורמלי. ילד נורמלי היום בגיל שלו זה כלום. 20 שנה לא היו ילדים? לא. אבל לא היה עוד חוק שעשרה יחד שנים יכולים להתגרש אחרי 10 שנים, זה לא שייך. לא, זה מה שרוצים להרוויח כאן, שהיא הייתה בת 3, 10 שנים הוא חיכה כי עד שתהיה כמו כולם, הוא חשב שכמו, למרות שהיא הייתה מפותחת מאוד, אז הוא אמר, טוב, נחכה עד שתהיה בגיל של כולם. אחרי שהיא כבר הייתה בגיל של כולם, אז הוא עד 10 שנים חיכה עד 10 שנים, ואז הוא קיבל את הילדים. והתרצצו אבנים בקרבה. אומר רש"י, מה זה התרוצצו? על כורחנו, אי אפשר להבין מה זה, זה רק דרשה אפשר להבין את זה. שסתם מה היא הרציצה הזו? מה שבבטן מסתובבים ילדים זה לא... זה לא גורם לאמא בעיה כזאת שהיא צריכה להראות, לשאול מה זה. לכן אומרים חז"ל, שהיה כאן מריבים בשני עולמות. היה כאן משהו לא רגיל. יעקב רוצה ללכת לבית המדרש, ועשיו רוצה ללכת לבית עבודה זרה, ולכן זה מה שהפריע לה, יום ככה, יום ככה. אז אמרו לה שזה שניים, זה לא אחד. זה שני עולמות נפרדים. אני עדיין לא מבין איך זה יכול להיות שזור רשעים מרחם. שעוד בבטן הוא כבר רוצה עבודה זרה. יש בחירה חופשית. יש מושג בגמרא שישראל זה ישראל שחטא. היה לו פוטנציאל להיות ישראל. כתוב באיזה מקום. כי הוא אומר לפי ההורים. אה? הוא אומר לפי ההורים, לא משנה. אנחנו צריכים פה יש הרבה דברים. עוד לפני התרוצצו ההורים, שכחתי, ויתר לו ולא לה. הרב דסטר אומר כאן דבר חשוב. מה זה לא ולא לה? צדיק בן צדיק יותר חשוב. אומר הרב דסטר, מה הכוונה? אחריי יותר חשוב צדיק בן רשע. הוא בדרגה הרבה יותר גבוהה, הוא עשה לכבוד עצמו, הוא אומר לא. צדיק בן צדיק, אם עושה כמו אבא שלו, זה לא צדיק. זה ילד טוב, אבל לא צדיק. צדיק הכוונה שהוא סולל דרך חדשה בעבודת השם. זה הרבה יותר קשה לאדם שיש לו אבא צדיק. אז שהוא יסלול כאילו לא היה לו אבא, זה חידוש גדול. כשילד בא למשפחה לא דתית והוא חוזר בתשובה, זה לא פלא. הוא רואה את מה שהאבא שלו מלוהג וזה לא שווה כלום, אז הוא סולל לעצמו דרך טבעית. אבל אדם שאבא שלו צדיק, אבא שלו זה... תראה בתפילה איך אנחנו אומרים, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. למה צריכים להגיד את זה? כי כל אחד ואחד היה לו קשר... כן, אבל לפי שהרב אומר, אז הצדיק בן צדיק צריך להיות במדרגה יותר גבוהה. זה מה שכתוב הפוך. אבל למה תשובה יותר גבוהה ממנו? לא, יותר. אם כל כך קל לו להיות את האמת ואין לנו משהו. זה סתירה. צדיק בן צדיק, זה הרבה יותר קשה. אז לכן אם בגלל אלו, יותר זכות, הוא צריך להיות מקום, הוא יותר גבוה. דיברנו על צדיק ולא צדיק בן צדיק, סתם צדיק מול בעל תשובה. אבל צדיק בן צדיק זה מדרגה יותר גבוהה. כיוון שהוא צריך לסלול דרך, זה מדברים שהוא סלל דרך עצמאית, למרות שאבא שלו צדיק ויכול היה לעשות כמו אבא, אבל זה לא מספיק. הוא עשה דבר מחדש כאילו לא היה לאבא, זה הרבה יותר קשה. זה יפה הרעיון של הרב דסטר, טוב.